חבר'ה, כבר. עכשיו כבר אני מבויה, תעמוד. מבויה, תעבור לסילבניה בכאב ירגע. נשמה, תחליפי לסילבניה ותחסכי כאב. עצום עיניים. כפרה, תעבור לסילבניה והכאבים ייעלמו. הכל עניין של אנרגיה! הכל עניין של אנרגיה! גם לכם כואב חשבון החשמל? עברו לנורות סילבניה שחוסכות לכם עד 80% בצריכת החשמל. בעולם כבר יודעים. נורות סילבניה, יותר אור... פחות חשמל. להשיג ברשת מחסני תאורה ובחנויות המובחרות. סילבניה! אבל אני כואבת לי היד!